כי במוסף מעריב דודי פטימר כותב בפרויקט מיוחד עדיין מאיר במלאת 20 שנה לפטירתו של מאיר אריאל. שלום דודי. שלום, מה שלומכם? אז מה אתה מוצא? אתה מדבר עם כל כך הרבה זמרים, יוצרים, מפיקים, מלחינים. מה אתה מוצא הייתה ההשפעה שלו שנדמה שנמשכת עד היום? דבר ראשון, מדובר בהשפעה על שפה. מאיר אריאל הגדיר שפה שלא הייתה עד אז, בין אם זה מילים מהתנך ושרבובם בשפה העתידת הסלנגית, דברים שלא היו עד אז, בין אם זה בפשטות, כי השירים שלו, את יודעת, הם לא... הם יותר משחקים עם המילה. מבחינה מוזיקלית המוזיקה לא הכי מורכבת, אבל עם זאת, כשאתה מאזין למילים ולטקסטים, השיר הזה ברקע זה... הוא אחד אחת הדוגמאות נכון הגדולות. המוזיקה היא פשוטה, קליטה מאוד, ואני איש פשוט שכמוני ישר רצתי לשם, אבל כשאתה מאזין למילים אתה מבין שהוא היה גאון. נכון, יותר מגאון. וכל הקטע של מאיר אריאל זה שהוא ידע את השילוב הזה בין סינגר סונגרטריות במובן הכי אמיתי והכי אותנטי שיש, בלי לעשות חשבון. כי הרי כמה אנשים אז, בשנות ה-70, ש-78, 79, כשהאלבום הזה יצא, שירי חג ומועד ונופל, כמה יכלו להגיד טקס בישרן, אתה יודע, ודברים כאלה מילים שאז, אז אתה צריך תעוזה. אני אגלה בין כמה אני, ואני אגיד לכם שאני שמעתי את זה בצבא, אז עוד היו קלטות, הקלטת הזאת הייתה אצלי בטאפ בחדר, ואני שמעתי אותה פעם אחר פעם אחר פעם עד שהיא נשחקה לחלוטין. טוב, פעם היו קסטות. נכון, זה מה שהיה. וכן, אתה צריך לשמוע את מאיר אריאל אלף פעם, כדי אפילו, ועדיין אתה לא תבין בדיוק למה הוא התכוון. לגמרי. אז עכשיו אנחנו רואים גם אחד הדברים המעניינים בפרויקט המיוחד שאתה עשית, דודי, זה ש... הרבה מהאנשים שנמצאים איתנו היום בעצם או הושפעו, או הוא כתב להם, או שהוא הלחין להם, או שהם יצרו מין חבורה מאוד מאוד מיוחדת. כלומר, הוא לא היה מתבודד וסגור. אתה רואה קשר רחבה של... כן, בדיוק. נכון. מיתים גרמה, כאילו, שיר ים תיכוני, או איך שנקרא לזה, מי היה מצפה שאומר אריאל ישתף אולי מיתים גרמה נניח. כי זה שני עולמות כביכול שונים, למרות שהם דומים מאוד. שהוא מספר לך, ניסים גרם אל המפגש הראשון שלו, אגב, לרובם אתה מציג בדיוק את אותן שאלות. זה שלב השאלה הזה, השאלה הזה, זה כל כך בא ומבליט את השוני בין האנשים. הוא אומר, מאיר צלצל אליי ואמר לי, ניסים יקירי, עלה לי רעיון להקליט איתך אלבום משותף. אמרתי, מי זה? לשבתי, אתה עובד עליי, וניתקתי לו את הטלפון בפרצוף. הוא צלצל שוב, ושוב ניתקתי. בפעם השלישית מאיר נתן לי סימן שזה הוא, והאמנתי. ואז הגעתי לביתו ברחוב הירקון 110 בתל אביב, היו לו שני כלבים בגובה של 2 מטרים, ואני פוחד מכלבים, אז הוא יצא חוצה ללוות אותי, וישבנו בחצר יחד עם שלום חנדוך ויהודה עדר וכל החבורה שלו. ועל הישיבה הזאת, על הישיבות האלה דיברו, ואפילו הם כתבו שירים שם. יש אחד השירים של מאיר אריאל, יש שם ששלום חנוך בכלל שר, הוא חתום אחד מתוך 4 למילים, ונדמה לי זה, אני לא זוכר את איזה שיר, אבל מהישיבות האלה של החבורה יצאו שירים. כן, זה אתה יודע, זה חלק מהשיטת כתיבה של אותם שנים, תקיר את חבורת לו למשל, בלי קשר למאיר אריאל, זה אותה שיטה של לשבת בחברותה ולזרוק רעיונות, ופתאום אתה יודע, חדוות היצירה גוברת על כל מכשול של אגו, כל מכשול של אני שולט בכתיבה, אתה שולט בכתיבה וכל זה. ואני רואה פה ממש מגוון עצום של אנשים, זאת אומרת, זמרת די צעירה כמו שרון חזיז, זאת אומרת, היא לא בת 70. נכון. גיל דור, יוסי פיין, מישל אמר, ג'אן פול, זה אנשים שהם לא כולם מאותו מיליה. בגלל זה הוא שמר לעצמו כל כך רלוונטי, אתה יודע, כי הוא הקיף את עצמו במוזיקאים שהם מכל הקשתות, מכל הגוונים, ובלי קשר לגיל, זה... נטו מוזיקה, ולמוזיקה, אתה יודע, אין גיל. מאיר אריאל הבין את זה, מה שבתקופה היא לא כל כך הבינו. ולכן השירים שלו נשארו גם אחרי 20 שנה, עדיין, כשאתה שומע אותם, אתה מרגיש שזה רלוונטי. אתה מרגיש שהוא עוד איתנו בכלל. נכון, גם השפה כאילו מתעדכנת לפי השירים ולא להפך. הוא היה גאון בכתיבת מילים. גאון. נכון, מבחינה טקסטואלית, הרבה אמנים הושפעו ממנו, מושפעים עד היום. אז דודי, אנחנו ממליצים למאזינים, מוסף מעריב. דודי פטימר על מאיר אריאל 20 שנה ללכתו מאיתנו. תודה רבה חברים. תודה לך.